how do you see when I go forward with the drive? I'm not doubting you. אני כבר אסביר לך עוד פעם. Okay. Then he tells me not to put the brake on. כן, פה אומר לך, אתה רואה אתה עם אור ברקס. פה אומר לך לעזוב את הברקס, אבל בזמן שהוא אמר לך לעזוב את הברקס, לא היית בניוטרל, היית בהילוך. But I have it in neutral with the לא, brakes. אם זה היה ניוטרל, היית עוזב את הברקס, תכף תראה, אתה עוזב את הברקס, האוטו היה עומד במקום. ברגע שעזבת את הברקס, תשים לב, האוטו קופץ קדימה, תשים לב. עכשיו, הפסקת, הורדת את הברקס, האוטו רץ קדימה. It's too fast too. ואז נתת עוד פעם ברקס. And it was going too fast. כן. Yeah. Yeah, he's right. Yeah, it's pretty clear. Yeah, Yeah. I guess so. Yeah. No, I